מכיר אותך. זוכרת אותי? לא מדברת הרבה, אה? עובדת? רד, רד מזה, רד מזה. תעצור את האוטו. איפה את רוצה שאני אעצור? באמצע הכביש? תעצור את האוטו. סליחה? ילדה? את יכולה בבקשה לעבור לשבת שם? תני לו לשבת, בתיה. שמור על אימא.
מה איתך? אבא ביקש שיתן לך את זה. אני חייב ללכת. תראות. לכי, לכי, תעשי את עצמך. רק הרגע קברנו את אבא שלכם. את לא פחות גרועה מהסוטה הזה.
Thank you.